איך הזמן הוא טס, זה לא נתפס שאני אבא מקיץ מן הילדות אל המציאות שאני חי בה. זוכר איך אחרי 3 נגמר האוויר, אמרתי חכי, אמרת לי תראה, הם קצת יגדלו ותבין. פתאום הם 6, עוד רגע 7, וכמה שהם מדהימים, אבל הלחץ גדל, בנה לו מגדל, הלב יש רק 2 חדרים, והמצפון עובד גם שבתות וחגים. אתם השנה כבר שנים, אני עוד שבוי בפחדים אני לא אספיק להגיע, לשמור, להציל, להושיע, לספוג במקומם את הקליע. אוי כמה הלב הוא פגיע. אני מתפלל על הילדים שלי, שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שיהיו בריאים תמיד. אני מתפלל על הילדים שלי, שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שיהיו בריאים תמיד. רוצה להיות שם בשבילם בדיוק כמו שהבטחתי, לשבת בסופו של יום, לדעת שהצלחתי. בינתיים סופר ניצחונות קטנים, מבסוט שלא ברחתי לשירותים או למחשב, פשוט עצרתי והקשבתי לסיפורים על ציפורים, למחשבות, לציורים, לחלומות שיום אחד יגשימו, לגיבורים, לנסיכות עם העיניים השותקות. יש ים סודות אם באמת תקשיבו. מתפלל על הילדים שלי, שלא ירשו את הסריטות